אני דוקטור אייל מירון, מרצה ומדריך בקורסי מורי הדרך של בית הספר הארצי לתיירות של אוניברסיטת חיפה. אנו היום בסיור בצפון המתחדש. בדרכנו לבית שאן חלפנו על פני אתרים מעניינים כגון נצרת, העיר בה התבשרה מרים, אמו של ישוע, על הולדתו, חוות כנרת, ערש ההתיישבות העובדת החל מ-1908, דגניה, אם הקבוצות והקיבוצים, טבריה, אשר ראשיתה בתקופה הרומית, ובה גם פרקים חשובים בתולדות ארץ ישראל והעם היהודי. כמו כן, צפינו על מורדות הגולן הנושקים לכנרת ועוד ועוד. לכל האתרים הללו עוד נשוב בימי הסיור באתרים עצמם. היום נתרכז בשלושה אתרים חשובים: כוכב הירדן, שבו שרידים של יישוב יהודי מתקופת המשנה והתלמוד, ומבצר צלבני שנותר כמעט בשלמותו, בית שאן, העיר הקדומה אשר על חומותיה נתלתה גבייתו של שאול המלך, והעיר המאוחרת יותר מהתקופה ההלניסטית, הרומית, הביזנטית והמוסלמית. נסיים בביקור בבית הכנסת בקיבוץ חפציבה, הסמוך לבית אלפא, ובו נראה את שרידי בית הכנסת בין כ-1500 שנה עם רצפת פסיפס מקורית מרהיבה. עוד לא דיברנו על סיורים רבים בכל רחבי הארץ מדן ועד אילת. את זה נשאיר למי שיגיע אל הקורס. ואם מסיבה כלשהי לא יכולתם להגיע לסיור, אל דאגה. בבית הספר הארצי לתיירות השייך לאוניברסיטת חיפה מתקיימים כ10 קורסים במקביל בשלוש שלוחותיו: ירושלים, תל אביב וחיפה. ותוכלו תמיד למצוא את הסיור שפספסתם בקורסים המקבילים. ולא הזכרנו עדיין את ההרצאות המעניינות ועוד חוויות רבות. אז אם אתם אוהבי אדם וארץ, אתם מוזמנים להשתתף בקורס מורי דרך, בעברית או באנגלית, באחת משלוחות בית הספר הארצי לתיירות. להתראות. See you later.